ממשיכים דטרמיננטות. טוב, אז החזרה... אז מה שאני רוצה להדגיש זה כמה דברים מפעם קודמת שראינו, שחשוב לנו להמשך הדרך היום. זה קודם כל, ראינו את המשפט היסודי. משפט יסודי. זה היה שמטריצה A הפיכה, אם ורק אם הדטרמיננטה שלה שונה מאפס. זה היה דבר אחד, ותכונות שנשתמש בהן זה ככה. זה הכל ברמת התזכורת. תכונה ראשונה זה שראינו השפעת פעולות אלמנטריות על הדטרמיננטה. והם שהחלפת שורה זה היפוך סימן, הכפלת שורה בסקלר מכפילה את הדטרמיננטה בסקלר. כן, כן, הכל כתבנו, רק מזכיר כדי שאחרי זה יהיה לנו הדברים יהיו מסודרים, והוספת שורה לשורה אחרת לא משנה. זה היה השפעה של פעולות אלמנטריות. אמרנו, היפוך שורה הופך סימן, הכפלת שורה בסקלר מכפילה את הדטרמיננטה בסקלר, והוספת שורה לשורה אחרת לא משנה את הדטרמיננטה. כמו כן, תכונה נוספת שראינו שהיא חשובה לנו לעוד מעט, זה שהדטרמיננטה של מטריצה משולשת היא מכפלת אברי האלכסון. זה בעצם חזרה על מה שראינו, ועכשיו אני רוצה להתחיל בשני דברים. דבר ראשון זה בהתבסס על התכונות האלה, לתת לכם דרך נוספת לחישוב דטרמיננטה. דרך נוספת. כן, דרך נוספת לחישוב דטרמיננטה. והיא, אחרי המשפט עוד לפני התכונה הבאה. טוב, לאו דווקא תחת 7, זה לא תחת תכונות שהיו, אלא פשוט המשך החומר. לשורה אחרת לא משנה. אוקיי. אז הרעיון פה יהיה לעשות את הדברים הרבה יותר, במקום לפתח את הדטרמיננטה, אפשר לדרג אותה למטריצה משולשת, כמובן תוך התחשבות בהשפעת הפעולות, ואז לחשב את מכפלת האלכסון. אוקיי. מה אני מתכוון? במקום להתחיל לפתח פיתוח מלא, אני יכול לבצע דירוג
יתר על כן, אני לא חייב באמת לבצע דירוג מלא. יתר על כן, אפשר לדרג חלקית ועד לפתח חלקית. זאת אומרת, יתר על כן, לא חייבים להגיע עד מטריצה משולשת, אלא מספיק לדרג חלקית, ואז הרבה מגורמי הפיתוח יתאפסו. מה? עד איפה לדרג? בחירה שלך. אוקיי, בואו ניתן דוגמה. אוקיי. אז בואו נחזור לאותה מטריצה שהתחלנו איתה את הדרך. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. למה? כי 9 לא טוב לי כרגע. בסדר? אוקיי. אז על פי מה שראינו, אם אני מפעיל פעולה של הוספת שורה לשורה אחרת, זה לא משנה את הדטרמיננטה, נכון? לכן, זה שווה לאותה מטריצה אם אני אבצע עליה את R2 מקבל R2 פחות 4 R1, ו-R3 מקבל R3 פחות 7 R1. נכון? אם אני אבצע את הפעולות האלה, אני לא משנה את הדטרמיננטה. נכון? יופי. אז אני מקבל מה? 1, 2, 3, 0, מינוס 3, מינוס 6, 0, מינוס 6, מינוס 11. בסדר? משימים איתי עד לפה? למה? כי ביצעתי פעולה על דטרמיננטה שאני יודע שהיא לא משנה את הדטרמיננטה, נכון? לכן הגעתי לדטרמיננטה הזאת. אם אתה מחליף שורה בין 2 ל-3... רגע, עכשיו. מתי? עכשיו. עכשיו. אז אני אתן דוגמה טיפה שונה. אני עכשיו בכוונה, למרות שאני לא חייב את זה לדירוג, אני ארצה לאפס, אני ארצה להפוך את המינוס 3 ל-1. כן? שימו לב. זו פעולה שהיא לא נדרשת דווקא לדירוג, נכון? כי אני יכול לאפס את המינוס 6 על ידי המינוס 3 ולסיים. בכוונה... לא. בכוונה אני עושה את זה כדי להראות לכם מה המשמעות של תוך התחשבות בהשפעת הפעולות. מה אני מתכוון כאשר אני מדבר? לדוגמה, הציע מישהו להחליף 2 שורות. אם אני אחליף עכשיו בין 2 השורות האלה, מה אני אצא לשים בחוץ? מינוס. למה? כי מה עשיתי? הפכתי שורות, תרמתי מינוס לדטרמיננטה, נכון? אני אומר, ברגע שאני עושה את הפעולה הזאת, לא שיניתי דטרמיננטה, אני ממשיך עם שוויון. זה אותה, הדטרמיננטה זהה בשניהם. זהה. הערך שיצא פה, זה הערך שיצא פה. עכשיו, הפעולה הבאה שאני ארצה לעשות, זה R2 מקבל R2 חלקי מינוס 3. אם אני עכשיו אבצע חלוקה של השורה השנייה במינוס 3, מה יקרה? יהיה עכשיו, תשאירו בכוונה פה לרגע, תשאירו מקום.
כפול 1, 2, 3, 0, 1, 2, 0, מינוס 6, מינוס 11. נכון? אבל מה קורה פה? מה עשיתי בעצם? מה עשיתי בעצם? ברגע אני לקחתי את השורה הזאת וחילקתי אותה. בעצם חילקתי במינוס 3, נכון? אז הדטרמיננטה הזאת עכשיו תהיה יותר קטנה פי מינוס קטנה פי מינוס 3. בסדר. אז מה, כדי לפצות על החלוקה של המינוס 3, אני בעצם צריך לשים מינוס 3 בחוץ. כי בעצם מה עשיתי? הוצאתי את המינוס 3 מהשורה הזאת ושמתי אותו בחוץ. נכון? האם זה ברור? עכשיו, אותו דבר היה קורה אם הייתי מחליף עכשיו שורות. אם הייתי עכשיו מחליף שורות, הייתי צריך להוציא מינוס החוצה. בסדר? אפשר להמשיך? ברורה הנקודה הזאת? לא. אבל מה שונה הפעולה שאתה עושה עכשיו, כאילו שהחלפת שורות, אם אתה עושה החלפת שורות אתה מחליף סימן, לבין מה שעשינו עד עכשיו שלא החלפנו סימן? כי שם זה היה מטריצה. כאן אני מקבל ערך בסופו של יום. הערך הזה משתנה אם אני עושה פעולות. בסדר? זה ברור? אני מקבל פה ערך. אני מצפה לקבל בסוף ערך. אם אני אחלק, אני אאבד את הערך שלי. אוקיי. זה שווה למה? אני משאיר את המינוס 3 בחוץ, ועכשיו אני כותב R3 מקבל R3 פחות ועוד 6R2, נכון? מסכימים? ולכן מה אני מקבל? ולכן אני מקבל, פה אין השפעה של הפעולות, אין השפעה, גם פה אני אכתוב אין השפעה. אז מה שאני מקבל זה 1, 2, 3, 0, 1, 2, 0, 0, 1. עכשיו הגעתי עכשיו, על פי כללי משולשת, יהיה לי מינוס 3 כפול אברי האלכסון, 1, 1, 1. קיבלתי מינוס 3. זה מכפלת אברי האלכסון. אני רוצה לפצות על החלוקה. כן. שוב, כי זה היה מטריצה ועכשיו אני בדטרמיננטה. בדטרמיננטה אני משנה את הערך. כלומר, אני עובר למטריצה אחרת. ברגע שאני עובר למטריצה אחרת, הדטרמיננטה שלה היא שונה. אם אני רוצה את הדטרמיננטה של המקורית, אני צריך לפצות. מה? כשאני מקבל מטריצה כלשהי ואני עושה בה שינוי כלשהו, זה הופך להיות דטרמיננטה? זה ישפיע לך על הדטרמיננטה אם תעשה פעולות. אתה מקבל מטריצה אחרת, אבל השאלה, אם אתה צריך אם אתה, נגיד לגבי דירוג במערכות משוואות. דירוג במערכות משוואות, אני יודע שפעולי הדירוג לא משנה את קבוצת הפתרונות, לכן אני משתמש בזה. בסדר? אבל אם אני רוצה לשמור על ערך, אני צריך לשמור על הערך. אוקיי. זה דבר אחד.